תגיד, איך קוראים לזמן הזה שכולם באטרף של קניות? פסח? לא, נו, החג של הקניות שנמשך חודש ימים מתחיל ברש. רמדאן. איווה, מפרסם יקר, הגיע הזמן שתכיר את הרמדאן ואת הרגלי הקניות של ציבור גדול וחשוב. בחודש הרמדאן, 1.5 מיליון צרכנים קונים וקונים וקונים במשך 30 יום. 1.5 מיליון לקוחות שרוצים לשמוע ולהבין מה יש לך להציע. אז פרסם עכשיו בכל ישראל בערבי. תכניסו את זה טוב טוב לאוזניים, רק בכל ישראל. הפרסום ברדיו עובד.